שוב שלום לכם, אנחנו חזרנו והרי החדשות, מהדורה מעט מורחבת לאור האירועים. במהלך הבוקר הזה פיגוע ירי שמתבצע בגבעת אסף, בכביש 60, 2 קילומטרים דרום על צומת אופרה, אותו מקום שבו בוצע פיגוע ירי ביום ראשון. 2 חיילים נהרגים בפיגוע הזה היום, ואנחנו כעת רוצים לעבור אליך, חבר הכנסת אמיר אוחנה, הליכוד, שלום לך. שלום ושלום לצופים. ראשית, קודם כל נתחיל מכך שתוך 4 ימים 3 ישראלים נרצחים ביהודה ושומרון. גם בשעה האחרונה אנחנו שומעים על ניסיון דריסה, חייל נפצע באורח קל. איך מתכוונים בממשלה להגיב להסלמה הזאת? קודם כל, באמת אלה ימים רבויי טרור, אבל צריך לחכות ולראות האם מדובר בפיגועי השראה, ואנחנו מכירים את התופעה הזו גם מ3 השנים האחרונות, אבל גם מהעבר. או שמא יש פה תפיסה של השטח שמביאה אותנו באמת נקרא לזה אינתיפאדה נוספת או התקוממות יותר מאורגנת. זה דבר שאנחנו, לדעתי, שירות הביטחון הכללי כרגע חוקר ובודק. אין ספק שהתוצאה של הלילה לפחות, שהמחבלים הרוגים, גם המחבל מברקן וגם המחבל מאופרה מלפני מספר ימים, היא תוצאה טובה. אני שומע שלגבי האירוע האחרון, המחבל נורא, אני לא יודע מה מצבו, אני מקווה שגם הוא לא יחיה. זו התוצאה שצריכה להיות מקווה בכל פיגוע. ובכל זאת, ראשי ההתנחלויות אומרים הבוקר שמדובר ממש בהפקרות שלטונית. תגובתך? תראי, אני שומע, אני כחבר הוועדת החוץ והביטחון, מודה שזה לא הגיע לשולחננו, אבל אני בכל זאת שומע שיש איזו כוונה לקצץ בהוצאות הביטחון בהתיישבות. אני כמובן מתנגד לכך. אני חושב שאם חשבנו שהנה בא השקט, כי היו לנו בכל זאת כמה שבועות, נקרא לזה, שקטים, אנחנו רואים שהטרור מרים את ראשו, ואנחנו צריכים לגדוע אותו. הדרך לעשות זאת היא בוודאי לא לקצץ בהוצאות הביטחון, אלא הדרך? להגביר בתוצאות הביטחון. כמובן יש דברים נוספים. תראה, קודם כל התחלתי בזה שאמרתי שמחבל מנוטרל זה מחבל מת. ורצוי כמה שיותר קרוב לשעת הפיגוע ולזירה של הפיגוע. בנוסף, הרס הבתים, שזה דבר שאומנם הצלחנו לקצר את הזמן שלו, את המשך. שגם על זה יש ביקורת באמת מבחינת נכון. הזמן שזה לוקח. אבל תראי, אז צריך להגיד כך, אנחנו עשינו מאמצים מאוד גדולים והם נושאים תוצאות בקיצור משך הזמן. לא ממש רואים תוצאות, אבל בשטח, לא, יש הנה, תוצאות. אנחנו רואים פוגעים, אבל שמתבצעים עדיין, רק בשבוע האחרון 2 כאלה. אז אני מציע לבדוק. וניסיון דריסה היום, יש... ושני ניסיונות דריסה לפני, אם אני לא טועה, או אתמול או שלשום. לא, דיברנו על הרס הבתים, אז אני אומר, קודם כל, לעניין הזה דווקא כן קיימנו דיונים בוועדת החוץ והביטחון, ואנחנו כן רואים שיש קיצור משמעותי של משך הזמן. מה שעדיין חסר זה להרוס את בתיהם של אלה שניסו לרצוח ולא הצליחו. בעניין הזה אני פניתי לשר הביטחון ליברמן אחרי הפיגוע, אם את זוכרת, ביבנה, שכמעט נרצח ניב נחמיה, שחטו אותו, ביבנה. והמחבל לא נהרס ביתו, זה צולם אגב בווידאו, ראינו את הפיגוע הזה, לא נהרס ביתו, פניתי כבר אז, ואני מבין שיש הנחיה מהיועץ המשפטי לממשלה, צריך לתקן את ההנחיה הזו, גם מי שניסה לרצוח ולא הצליח צריך להרוס את ביתו, הרי האקט הוא אקט הרתעתי, לא עונשי, ולכן זו תכלית הכלי שצריך להשתמש בו, וצריך כמובן לבחון, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, האם מדובר במשהו נקודתי או שיש פה תסיסה של השטח ואז צריך לדכא אותה ביד הרבה יותר קשה. כן, אבל הייתה איזושהי הערכה של צה"ל שבאמת הגזרה ביהודה ושומרון תתחמם, והשאלה עם השבועות, עם הימים האחרונים, זה בעצם תוצאה של החלטות מדיניות, או יותר נכון חוסר החלטות מדיניות להתמודד עם מצב, עם המצב שהן לא נכונות. תראי, תמיד אמרו לנו שיש סיבה לטרור ושהסיבה נעוצה בנו. אני לא חושב שהסיבה נעוצה במשהו שהממשלה עשתה או לא עשתה. הטרור מלווה אותנו כבר 100 שנה עם גלים של עליות וירידות, ואנחנו כנראה לא נפסיק להתמודד איתו, אלא נמשיך להתמודד איתו ונמשיך לתקוף אותו ביד קשה. אנחנו רוצה להזכיר לך שבקרוב מאוד כנראה נראה איזושהי תוכנית מדינית, מה שמכנים באמריקה תוכנית המאה, וגם היא עלולה להביא לאיזושהי תסיסה. ראינו תמיד כשיש תוכניות מדיניות, אז גם הטרור מרים את ראשו. הכוחות ערוכים, הכוחות מוכנים, צה"ל והשבק וכל גופי המודיעין נמצאים כל הזמן, מסכלים למעלה מ-90% מפיגועי הטרור שמנסים להוציא נגד אזרחי ישראל, שזו הצלחה פנומנלית, חסרת תקדים בקרב ארגוני ביטחון, אבל עדיין, האחוז או 2% שמצליחים לצאת לפועל,
הם כמובן קוראי לב, כפי שאנחנו רואים בימים האחרונים. הכסף הקטרי לאור האירועים ימשיך לזרום לרצועה? אני לא יודע, אבל הפיגועים שאת רואה כרגע מתחוללים ביהודה ושומרון ודווקא לא בעזה. ומקבלים תשבחות מחמאס. טוב, זה... מה ציפית? שחמאס יגנה? ממש לא ציפיתי שיגנה, אבל אני לא יודעת אם בעצם זה שאנחנו מעבירים כספים מקטר זה בעצם מה שימנע את אותם פיגועים חוזרים. אני חושב שצריך לעשות הפרדה מלאה בין עזה לבין יהודה ושומרון. הסיטואציה שונה, המצב שונה, אנחנו כן נמצאים ביהודה ושומרון, אנחנו לא נמצאים בעזה. החמאס שולט בעזה, החמאס לא שולט ביהודה ושומרון, אלא דווקא הרשות הפלסטינית, אם כי אפשר למתוח ביקורת על מידת השליטה שלהם. אבל זה, אלה שתי סיטואציות שונות, ולכן אני חושב שצריך להתמקד כרגע, אנחנו רואים מה קורה בימים האחרונים, ביהודה ושומרון, זה כרגע המוקד, זה מה שאנחנו צריכים לדכא וזה מה שאנחנו צריכים לטפל. ודיברנו על איך לטפל, אני חושב שהממשלה צריכה ליישם את הדברים הללו. חבר הכנסת אוחנה, הליכוד, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב.